שיות החורף בחיפה על שם ניר רגב. אחד מהמקומות הטובים בעולם לשייט תחרותי והידועים בתחום הוא מפרץ חיפה. התחרות הזו שפותחת את העונה של שיותי איגוד השייט בדינגיז וגלשנים עושה רק טוב למקום, למעמד ובעיקר לספורטאים הללו שמתעוררים מתרדמת הקיץ ועונת המלפפונים. התחרות הפעם נפרסת על פני שלושה ימים ובכל יום נערכים שלושה שיותים. המגרש חולק לשניים עקב ריבוי הדגמים והתוספת של גלשני המסטרל שאינם חלק משייט חיפה. במסלול הקרוב לחוף מזנקים שני דגמי האופטימיסט. הפלסטיק הצבעוני עם השייטים הצעירים ביותר מגיל 6 ועד 12, והפיברגלס הבינלאומי עד גיל 14. זהו שיוט של חימום מנועים אחרי שנה אולימפית עם מדליית זהב בשייט הישראלי. מה שמבטיח 4 שנים עם הרבה חלומות לכמות גדולה, אולי גדולה מאי פעם, לילדים האלה שראו שאפשר, במיוחד עם החוף החדש והתנאים הטובים. הסלול השני והרחוק יותר מהחוף נמצאים 3 דגמי הלייזר. בנוסף נמצאים על המסלול שייטי 420 ו-470 האולימפיים. צי ה-470 היוקרתי הוא השפיץ של הפירמידה, ואולי מוגדר כיום כדגם היוקרתי ביותר לשיותי זוגות. ההישג הטוב ביותר שיש לשייט הישראלי בדגם הזה הוא מקום 4 בעולם באולימפיאדת סידני 2000. כולם באיגוד השייט מאמינים שכאן תבוא הפריצה האולימפית באולימפיאדת בייג'ינג. זהו זה, 3 ימים עם 3 שיותים בכל יום מסתיימים עם ים של אופטימיות לגבי היכולות של שייט חיפה לייצר יותר שייטים בתנאים החדשים שנוצרו עם המעבר למים הנקיים בחוף השקט, שכנראה כבר לא שקט כל כך. נתראה בשיוט החורף הבא.